guys, אז היום אנחנו נדבר על תוספי, oh my god. היום אנחנו נדבר על תוספי תזונה. Let's try it again. היום אנחנו נדבר על תוספי תזונה. נראה לי הצלחתי הפעם. אני הייתי המון שנים צמחונית, הייתי גם טבעונית למשך כמה שנים. יכול להיות שמעניין אתכם לשמוע על זה, על כאילו המערכת יחסים שלי עם אוכל ולמה לפעמים אני צמחונית ולפעמים אני לא ולפעמים אני טבעונית ודברים כאלה. אז אם זה משהו שמעניין אתכם, אני אשמח לעשות על זה סרטון. אבל היום זה לא נושא הסרטון. אני התחלתי עם זה כי התחלתי להגיד לכם שהייתי הרבה שנים צמחונית וטבעונית, ובגלל זה הגעתי לחוסרים מאוד גבוהים ב-B12 ובברזל, ומשם התחלתי בעצם לקחת תוספי תזונה, ואחר כך עם ההריונות שלי התחלתי לקחת חומצה פולית ודברים שמומלצים לקחת במהלך ההריון, כמובן גם ברזל, הכפלתי את זה, הייתי לוקחת פי 2 כמות ברזל במהלך ההיריון, ובזמן האחרון התחלתי לקחת יותר ויותר תוספי תזונה שקשורים לדברים אחרים בבריאות שלי, אם זה לאור הפנים, אם זה לשיער, לציפורניים, לזה שאני מתאמנת ואני צריכה את זה לדברים אחרים, וחשבתי שהיום יהיה מאוד מעניין לעשות סרטון על כל התוספי תזונה שאני לוקחת, ואולי אני אסביר לכם למה קצת, מה כל אחד עושה ולמה אני לוקחת אותם, ויכול להיות שמהסרטון הזה זה יראה כאילו, Oh my god, בת כמה את, למה את לוקחת כל כך הרבה כדורים כל יום? יש אנשים שקוראים לזה ויטמינים, זה לא תרופות, זה לא דברים שאני לא אחיה בלעדיהם, זה דברים שכמו שזה נשמע, תוספים, הם תוספים לתזונה שלי, אם אני לא מקבלת את הערכים התזונתיים שאני צריכה מהתזונה, אז אני משלימה אותם עם כדורים. עכשיו יש הרבה אנשים גם כמוני שלמרות שהם יאכלו מלא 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 ברזל עדיין יהיה להם חוסר, ולכן חשוב לאנשים האלה כמוני לקחת ברזל בנוסף למה שהם אוכלים. ומהצד השני, אם זה מעולמות של הביוטי יותר, היום יש מודעות מאוד מאוד גבוהה לקחת כל מיני תוספים כדי לשפר את האור, את השיער, את הציפורניים. אותם מרכיבים בעצם הם משפרים מלא דברים בכל הגוף, ואז אנחנו רואים את זה גם בשיער ובלק, בלק, לא בלק, בציפורניים ובאור הפנים. וואו, הסרטון הזה יכול להיות שייצא ממש ארוך וחופר, so let's get right to it. אני רוצה להכיר לכם את הברזל שאני לוקחת, זה הברזל קומפורט של אלטמן. באמת, בשנים האחרונות ניסיתי כאילו כל ברזל אפשרי, והבעיה עם כדורי ברזל זה שהרבה פעמים יש ממש כאבי בטן, זה יכול לעשות תצירות, לא נעים, כל מיני דברים, והאמת ששרון גיסתי סיפרה לי על זה, וניסיתי את זה, וזה מדהים. יש איזה טעם די חזק כמו של מיץ תפוזים מרוכז מאוד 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 מתוק כזה, אני חושבת שזה קשור גם לויטמין C אולי שיש בפנים, לא יודעת, אולי זה היה הכיוון. 27 מיליגרם של ברזל ו64 מיליגרם של ויטמין C, אז אסקורביק אסיד כתוב כאן, ורק שתדעו שגם ויטמין C אז אסקורביק אסיד, זה ככה גם מופיע על מוצרי טיפוח שיש להם ויטמין C. אני חושבת שהסיבה שיש ויטמין C יחד עם הברזל זה משהו קשור לספיגה, יכול להיות שאני טועה, אבל אני יודעת שלצורך העניין גם עם מוצרי קולוגן מאוד מומלץ שיהיה בזה גם ויטמין C, כדי שזה בעצם הגוף יצליח כאילו לספוג את זה או משהו כזה. אוקיי, אז אם כבר אנחנו מדברים על הקולוגן, אז בוודאי אתם יודעים שבטח מהערוץ שלי שיש לנו קולוגן בעור שלנו, בגוף שלנו, וככל שאנחנו מתבגרים אז הגוף שלנו מייצר פחות ופחות קולוגן. זה קשור להזדקנות של העור, זה קשור גם להזדקנות של כל הגוף כולו. אז יש היום מגמה של בלי קשר לכל מה שקולוגן יכול לעשות לאור הפנים שלנו, יש מגמה מאוד גדולה של אנשים בעולם שתומכים בלקחת כדורי קולוגן, כי בעצם זה יכול לעזור בבניית שריר, בשריפת שומן, בגמישות של הגוף, גמישות של אור הפנים. בעצם התפקיד של קולוגן בגוף זה מעבר לגמישות, וזה קשור לתנועה ולשמירה על מפרקים, על עצמות וכל מיני דברים חשובים בגוף. לי זה חשוב כי לי יש
ממש בעיות ברכיים. אני עכשיו התחלתי טיפול ממש אינטנסיבי אצל ספורטס תרפיסט, מטפל ספורט אולי אומרים, שממש הבחן אותי, הלכתי לאורתופדים, הכל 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 כאילו עם רופאים והכל. עמוד השדרה שלי בולט יותר מדי באזור הגבוה של הגב, והרגליים שלי, הברכיים שלי פונות פנימה, ולכן יש לי עומס על אזור מסוים בברך, ויש לי שחיקה של סחוס. אני לא עכשיו אתחיל להגיד לכם על כל הבעיות שלי, אבל בגדול זה הסיבה שהתחלתי לקחת קולוגן, ואם זה יעשה לי גם טוב לשיער ולפנים, אז מה טוב. אבל בשביל אור הפנים והשיער וכל הדברים האלו, דווקא בשבילם, אני התחלתי סדרה מדהימה של תוספי תזונה. דרמפיקס בא במחשבה של יש גבול עד כמה אפשר לטפל באור שלנו מבחוץ. כי מאוד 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 קשה לשים תכשירים ושממש יחדרו ממש לתוך הדרמיס כדי באמת לעשות שינוי משמעותי לאור. במיוחד כשמדובר בפיגמנטציה ובאקנה ודברים כאלה. ואז לכן אנחנו, המחשבה כאן זה לטפל בדברים האלה גם מבפנים. זאת אומרת, גם להמשיך עם הטיפוח ושגרת הטיפוח וקוסמטיקאית וכל הדברים האלה, אבל לחזק את זה גם מבפנים. יש כאן בעצם שלושה, אחד הוא טיימלס, שזה האנטי-אייג'ינג, אחד זה ברייטנס לטיפול בפיגמנטציה ואחידות האור, והשלישי זה בלנס, שזה בעצם מיועד לאקנה. ובגלל שלי יש כזה צורך קצת בכולם, אני לוקחת אחד של זה ואחד של זה ואחד של זה כל יום, וככה זה עוזר עם האיזון של היצירה של שומנים באור שלי, גם עם האור הקורן שאני רוצה שיהיה לי, גם האנטי-אייג'ינג וגם כמובן הטיפול בפיגמנטציה. מאז שהתחלתי לקחת את הכדורים האלה אני רואה הבדל משמעותי באור שלי. אני אפילו הפסקתי למשך שבועיים, כי באיזשהו שלב אמרתי מה, לא הגיוני שכאילו זה. אז הפסקתי לשבועיים ובאמת ראיתי שפיצונים יצאו לי שוב, ואז אמרתי לעצמי כאילו אם הדבר הזה עובד, ממש ממש עובד, ואז מאז המשכתי פשוט לקחת את זה. אני מאוד מאוד סקפטית לדברים כאלה, וכשאני רואה שמשהו באמת עובד, זה כאילו, וואו. לא צריך כמובן לקחת את שלושתם, זאת אומרת, לצורך העניין, אם יש לך רק בעיה של פיגמנטציה, את יכולה לקחת רק את זה, ולקחת שניים ביום, ואז יהיה לך טיפול הרבה יותר ממוקד על זה. אם יש לך אקנה, את לוקחת רק את של האקנה, ואם את רוצה אנטי-אייג'ינג, אז רק את האנטי-אייג'ינג. אבל אני מוצאת שכאילו, שילוב של שלושתם בשבילי, למה לא? אז לצורך העניין, בברייטנס יש רימון, יש ויטמין C, יש בזה פיין ברק אקסטרקט, שאני צריכה רגע לעשות גוגל לראות איך אומרים את זה בעברית. אוקיי, קוראים לזה תמצית קליפת עץ אורן. ואני בעצם עשיתי גוגל על תמצית קליפת עץ אורן, אתם יכולים לעשות את הגוגל הזה בעצמכם ופשוט לקרוא את כל הדברים הנהדרים שיש בזה. זה נוגד חמצון, חזק פי 20 מויטמין C ופי 50 מויטמין E, הוא אנטי דלקתי, מגן על מערכת החיסון, מקל על סימפטומים של אלרגיה, הוא מגן ומחזק את סיבי כל הקולוגן, מונע כתמי פיגמנטציה עתידיים ומבהיר כתמי פיגמנטציה קיימים, מאט תהליכי הזדקנות, מגן על גמישות כלי הדם ושלמותם, מגן על האור מפני קרינה אולטרה סגולה. כאילו מדהים. אז בעצם את התמצית קליפת עץ אורן יש בשלושתם. פה יש את התמצית הרימונים, שתמצית רימונים עשירה בסיבים, ויטמינים ומינרלים, מחדשת את האור ומשפיעה ישירות על פעילות התאים, הפיברובלסטים, מטפלת בנזקי שמש, נוגדת חמצון, אנטי-דלקתי, אנטי-בקטריאלי. פה יש ויטמין C שמגיע בצורה של calcium ascorbate, אז זה בצורה קצת שונה, זה גם נוגד חמצון, אנטי-דלקתי, מתאר ומסלק רעלים. אני מצטערת, אני פשוט קוראת את זה כי יש פה כל כך הרבה מידע שאין מצב שאני אזכור את כל זה בעל פה. אז באנטי-אייג'ינג, בנוסף לזה, אז יש גם את הפיין ברק אקסטרקט, מה שאמרתי, תמצית עץ אורן. כן, יש גם את הוויטמין C, אבל בנוסף לזה יש green tea leaf extract, שזה תה ירוק. שאני כאילו צריכה פתאום לבלבל בין אנגלית לעברית, זה מבלבל אותי. Wild blueberry powder זה אפקת אוכמניות. אפקת האוכמניות מחזק את מבנה הקולוגן באור. זה מכיל ויטמין C, ויטמין E, ויטמין B, כאילו זה
נוגד חמצון מדהים. כל מי שלא מבין מה זה נוגד חמצון ולמה אנחנו צריכים את זה, אז אולי אני אסביר רגע על זה. בעצם יש מלא רעלים, גם דרך האוכל שאנחנו אוכלים, שאנחנו מכניסים לגוף, אם אנחנו מעשנים, אם אנחנו שותים אלכוהול, אם אנחנו מדברים עם טלפון סלולרי, גם זה עושה נזק, קרינה, אוטובוסים, פיח, כל היקום בעצם פולט עלינו רעלים, וזה בעצם מזקין אותנו, מזקן אותנו, זה מבגר את הגוף שלנו, זה מבגר את האור שלנו, זה מבגר את הכל, ובעצם כשאנחנו לוקחים נוגדי חמצון, אז זה עוזר לנגד את ההתחמצנות מכל הרעלים האלה, זה בעצם ההגנה שלנו כמה שאפשר נגד הדברים האלה שבעצם יש ביקום, ולכן נוגדי חמצון זה דבר נהדר, נהדר, נהדר לגוף, לשיער, לפנים, לציפורניים, להכל. טוב, בקיצור הבנו, נכון? עכשיו אני רוצה לדבר על הבלנס, שהוא בעצם מיועד לאור שמנוני, לאור אקנטי. אז יש כאן גם את התה הירוק, יש כאן אבץ, יש כאן ויטמין E, יש כאן פנקס ג'ינסן רוט אקסטרקט, טומריק רוט, זה קורקום, יש כאן דנדליין רוט, דנדליין זה פרח צהוב כזה, מאוד נפוץ בעולם, וויטמין A וקופר, איך אומרים קופר? נחושת? נראה לי נחושת. בקיצור, כל המרכיבים שעכשיו אמרתי, אתם שוב יכולים לעשות גוגל בעצמכם ולהבין פחות או יותר מה כל אחד עושה, אבל הם אנטי דלקתיים, קורקום באמת בגלל שהוא אנטי דלקתי, אני גם לוקחת רק קורקום, ותכף אני אסביר לכם גם למה, אבל אנטי בקטריאלי, אנטי דלקתי, ויטמין A עוזר בלאזן את הפרשת השומן בעור, בעצם זה דבר נהדר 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 לאקנה, כי כמו שאתם יודעים, אם יש לכם אקנה פעיל, אתם צריכים משהו שקודם כל יעזור בדלקת, כי זה דלקת בעור, ויהיה אנטי בקטריאלי, כי אקנה זה בקטריה. שום דבר לא יכול לעשות לי כאן רע, רק טוב, ובינתיים באמת אני רואה כמה זה טוב. אני צריכה לספר לכם שאפשר להשיג את זה אצל קוסמטיקאיות, זה נמכר אצל קוסמטיקאיות כאן בארץ, זה מוצר ישראלי. כן, אתם פשוט צריכים לחפש כאילו קוסמטיקאית שמוכרת את זה, ולצערי אני יודעת, זה נורא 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 מבאס שאני ממליצה על דברים כאלה שזה לא קל למצוא. אני משיגה את זה אצל הקוסמטיקאית שלי, אצל מיכל חלילי, אבל אני אנסה למצוא לכם פתרון איפה אפשר להשיג את זה. אוקיי, אז אם כבר בוא נדבר רגע על קורקום. אומייגאד, קורקום זה נהדר. אז את הקורקום שלי זה מפרמה תמר, קניתי את זה פשוט בבית מרקחת ליד הבית שלי. מה שבעצם נהדר בקורקום זה שהוא, כמו שאמרתי, אנטי דלקתי, ואני סובלת מאוד מדלקות. זה כיף לי. כרגע יש לי דלקת בברך, כמו שאמרתי לכם, אני מאוד סובלת בברכיים, והיה לי גם דלקת כאן, כמו שאולי הרבה מכם יודעים מאחד הוולוגים שלי, ולכן התחלתי לקחת קורקום, כי הוא אנטי דלקתי. למי שסובלת מאקנה, מומלץ לקחת קורקום, מי שסובלת מדלקות, מומלץ לקחת קורקום, דלקות בדרכי שתן, כל מיני דלקות שיש לכם בגוף, פשוט תיקחו קורקום כל יום, וזה מאוד עוזר למנוע דלקות. בנוסף לזה, קורקום גם עושה דבר מדהים, שהוא משפר את היכולת של הגוף לספוג נוגדי חמצון. אז אם דיברתי על זה שיש כאן נוגדי חמצון ונוגדי חמצון ונוגדי חמצון, השילוב עם קורקום עוד יותר טוב, כי הקורקום בעצם עוזר לגוף לספוג כמה שיותר, שלא תיקחו את זה סתם וזה יוצא לכם כאילו בפיפי. אמרתי לכם שאני לוקחת הרבה, אמרתי לכם. יש לי רק עוד כמה אחרונים. ויטמין B12, בגלל שבאמת אני לא אוכלת יותר מדי בשר, זה יוצא לי, אני חושבת שיוצא לי לאכול בשר אולי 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 פעם ב חודש. ויטמין B12 זה אחד הדברים הבודדים שמאוד מאוד מאוד קשה לקבל אותו אם לא מהחי, אז בדרך כלל אנשים שהם צמחונים וטבעונים סובלים מחוסר מויטמין B12, ולכן אני לוקחת את זה. זה ראיתם מכבי קר, קניתי את זה בקופת חולים שלי, ואני פשוט לוקחת את זה אחד קטן ממש, שמים את זה מתחת ללשון וזה נמס, ופשוט מחכים שזה נמס, כי אני חושבת שזה קשור לספיגה, אני חושבת שצריך כאילו לספג לאט לאט לתוך הגוף, נראה לי זה הסיבה. ובמקרה האישי שלי זה משהו שנפוץ אצל הרבה צמחוניים, אבל לא אצל כולם, אבל במקרה שלי, אני לא יודעת אם זה קשור לזה שאני לא אוכלת הרבה בשר או לא יודעת מה, אבל חסרים לי כל הוויטמינים של ויטמין B, כולם. אז אני לוקחת את קומפלקס ויטמין B, זה של סולגר,
50 טבליות, למה אמרתי לכם כמה טבליות, זה לא מעניין. הדבר שאני חייבת אבל לספר לכם על הכדור הזה, זה שאתם רואים שהוא צהוב ממש, זה עושה את הפיפי ממש צהוב. רגע, בוא נשווה רגע, בוא נעשה את זה ביחד. פה זה מגנזיום בתוספת ויטמין B6, ואני צריכה כאילו מגנזיום שוב, כי וואו, איך אני אסביר? כי אני מתאמנת הרבה בגדול, ויש לי בעיות. אז מגנזיום קשור לבריאות של העצמות ולספיגה של סידן. אז אם אתם אוכלים אוכל עשיר בסידן, שאני משתדלת לאכול כמה שיותר, כל מיני ירקות עשירות עשירים, נראה לי אומרים ירקות עשירים בסידן, אז בעצם המגנזיום עוזר לגוף גם לספוג את הסידן ולא... מכירים את המונח בריחת סידן, אני בטח שמעתם על זה. נגיד, אני יודעת ששוקולד זה לא טוב לספיגה של סידן. ידעתם? מגנזיום גם יכול להיות טוב בלמנוע מחלות לב, לטפל בחרדות. זה יכול לעזור עם סכרת. אני בסיכון, כי היה לי סכרת הריון. זה יכול לעזור עם מיגרנות וכאבי ראש מאוד מחזקים. זה יכול לעזור עם הקלה, עם כאבי מחזור, מי שסובלת מאוד מכאבי מחזור, אז גם מגנזיום יכול לעשות את זה. בקיצור, מגנזיום דבר טוב, בגלל זה אני לוקחת את זה. אז אלה כל התוספים שאני לוקחת, בואו נראה לכם את זה. אל תצחקו עליי, אני, זה נראה נורא מצחיק, וכל פעם שאני כאילו מוציאה את זה בבוקר, אני באמת מרגישה כמו איזה בת 200, אבל מה אני אגיד לכם? זה עושה לי טוב. תקשיבו, מאז שהתחלתי לקחת את הכדורים האלו, אומייגאד, האור שלי, אני מרגישה שאתם מחמיאים לי על האור, אתם מחמיאים לי על השיער, אנשים אומרים לי שכאילו זה לא הגיוני שזה שיער אחרי שלוש לידות ונשירות והכל, וכאילו אני אמורה להיות באמת, טו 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 טו, חמסה חמסה חמסה, אני אמורה להיות כאילו בנשירה של החיים שלי, היה לי נשירה במשך חודש, התחלתי לקחת את הכדורים האלה, וזה פשוט הפסיק, הפסיק. עוד מעט יש לג'אנגו יום הולדת, עוד מעט בן 7, אני לא מאמינה שאתה בן 7 החיים שלי. זה יהיה הכל להפעם. ממש אשמח לדעת אם נהניתם מהסרטון הזה. אשמח לדעת אם יש תוספי תזונה שאתם לוקחים, תשתפו אותי, תגידו לי. אם הגעתם עד לכאן בסרטון, אז כל הכבוד לכם. תגיבו לי למטה אמוג'י של כזה, כזה. אתם מכירים את היד? אני מתה על האמוג'י הזה. אז תגיבו לי שאני אדע שהגעתם עד לשלב הזה, עד לסוף הסרטון, ואני אדע שזה ממש עניין אתכם. אז ביי לכולם, אוהבת אתכם, וניפגש בסרטון הבא. Love you guys!